возвращаемся, сождут от моих родителей. Хотел раньше снять, надо было чуть-чуть. А во сколько? החודש הזה אני מלוא תא אמרת לי 25, נכון? כאילו המשכורת הזאת שאני מקבל. איזה מועד, הוא צינו לרסבורקי אוסטרויו, ברבותי. מה זאת אומרת? אני התחלתי עם 24, ואז אמרת לי... לא יודע, אתה אמרת לי לפני חודשיים שמחודש הבא... הייתי ספירת. אני אהיה 25. Сейчас мы будем сквозь него проезжать. Йом шлиши за хофа, жав хадорет? А? За бецем за паамаем, за шне ямим кариц, да? Шне шавот. Тель-Авив. Дорога проходит насквозь через Тель-Авив, без светофоров, перекрестков, только съезды. מכשיר חדש. את ההוא אנחנו ניקח לחלקים. לא, עוד לא. כי גם לא לקחנו ממנה כסף. מה לא אמרתי? לא? קנתה מכשיר חדש, אבל אנחנו לוקחים את המכשיר שלה לחלקים. $200. כן, אל... שזה היה אל 7 או אל 9? נראה לי אל 7. סליבה, תרגובי צנטר, עזריאלי. אני הסברתי לה את זה בצורה יפה, אתה יודע, היא לא כזה הבינה, תכלס אף אחד לא אוהב את זה, לא היה מקבל את זה. זה לא הגיוני שאתה נותן פלאפון עם בעיה אחת, ואתה לא מה זה השתכנע. כן, אבל היא נראית בסדר. כן, יש לה איזה משהו מושך. Торговая часть города, алмазная биржа, всевозможные фирмы, в общем, деловой центр страны. Вашу мнение?
יוכל לעשות את זה עם לאוור, הוא לא יוכל לעשות את זה. עוד דקות GPS לטלפוניה. אולי הוא יחליף את הרכיב, אבל הוא יפגע ממה שמסביב. לא סתם ממציאים את המכונות האלה של הרכיב. כאילו מאותם החומרים, פשוט בגדלים שונים ובצורות שונות. אבל העבודה עצמה, כאילו ההלחמה של הרכיב, זה אותה עבודה, זה אותו הכלי, זה אותו החומר. פשוט למצוא איזושהי מעבדה שהיא יותר מקצועית. אבל זה אותו דבר. כאילו, תשמע, מצד אחד, כן, סלולר, הם מתמחים בסלולר. אלקטרוניקה מתמחה באלקטרוניקה, כל מה שקשור לאלקטרוניקה. כן, פשוט השאלה אם יש... אם יש מעבדה מספיק מקצועית פה בארץ. לפחות אתר באינטרנט, אתה יודע, כרטיס עסק. תיקון רכיבים של סלולר, כל מיני. תיקון, אתה יכול ללכת על מכשיר מסוים. תיקון רכיב לגלקסי 3. תיקון רכיב... города Герцлия. Вся эта дорога проходит мимо городов. Не заходя ни в один. Скажи, что это? А, варам, а ты это хорошо? Я мотаю, я бояра, а ты